אוקיי, אני עכשיו עולה לאכול, גנבתי לאחותי את הטלפון, אז היא כבר עלתה למעלה, היא אוכלת בינתיים, אז אני עולה עליה, ומתי שאני אעלה, אני אגיד לה שהבאתי לה את הטלפון. אוקיי, אז אני אומר לא להיכנס לערוץ, כי היא כזה מסכימה על דברים שאני אומרת. תגידי, אלכס, ראיתי את הטלפון שלי? אוקיי, אני חייבת לעצור היא פה. תגידי, אלכס, ראיתי את הטלפון שלי? לא. הבאתי לך אותו, הנה הוא כאן. לא להיכנס לערוץ יוטיוב, בסדר? למה? כי יש שם, ראיתי סרטון שלא בא לך לראות.